ברוכים הבאים למערכת מייבן, מערכת חכמה לניהול הנהלת חשבונות למייצגים. בסרטון הקרוב נציג לכם בקצרה את המסכים המרכזיים במערכת ואת הדרך הפשוטה שבה תוכלו לנהל את כל הפעילות שלכם במקום אחד. כרגע נציג לכם את מסך לקוחות. במסך לקוחות תוכלו לראות את כל הנתונים של לקוחות שלכם במסך אחד. תוכלו לערוך לקוח, תוכלו ליצור לקוח. אראה לכם כרגע יצירת לקוח לדוגמה, שם, מספר עוסק, ח"פ וסוג העסק, אסדות חובה. אחרי שאנחנו ממלאים את הפרטים אנחנו נלחץ על שמור. אחרי שהוספנו את הלקוח, אנחנו נוכל לראות את כל הנתונים שלו על ידי לחיצה על שם העסק, ואנחנו נעבור למסך מסמכים, זה המסך הראשון שאנחנו נובל אליו, ונוכל לראות מסך תנועות יומן. במסך מסמכים ממתינים, זה המסמכים שבעצם נקלטו למערכת ונשלחו דרך הלקוח, דרך הוואטסאפ או דרך המייל. כל המסמכים הממתינים יופיעו כאן במסך אחד. אחרי שבעצם הוא שלח את המסמך, יש לנו מערכת OCR שבעצם ממלאה את כל השדות הרלוונטיים של אותו מסמך. אראה לכם איך אני מעלה בעצם קובץ למערכת, וכל השדות ימולאו אוטומטית על ידי בינה מלאכותית, סוג המסמך, תאריך, חודש דיווח וכדומה, כל השדות הרלוונטיים. במידה ואנחנו צריכים לשנות משהו, אנחנו נוכל לשנות תמיד ללא בעיה, ונלחץ על שמור וסגור. במידה ויש כפילות, המערכת תתריע. אם יש מספר חשבונית, במידה ואתם הגדרתם את מספר המספרים שאתם רוצים שבעצם יהיה כפילות. אחרי שבעצם נקלט המסמך נוכל לראות את זה במסך מסמכים. אנחנו עכשיו נעבור למסך דיווחים לרשויות. במסך דיווחים לרשויות אנחנו נראה את כל הנתונים על ידי שבוצעו על ידינו. בעצם כל הדיווחים שעשינו, אם זה מקור דיווח חיצוני או פנימי, אנחנו נוכל לבחור סוג דיווח. במידה וזה הצליח, במידה וזה אינו לתשלום או כן לתשלום, אנחנו הכל נראה במסך אחד ללא בעיה והכל יהיה מסודר. עכשיו אנחנו נעבור למסך התאמות בנקים. כל תנועות הבנק יורדות כל יום ללא בעיה, מסתנכרנות עם הגדרת הבנק שהגדרתם או הגדרת כרטיס אשראי. אנחנו נוכל לראות תמיד את היתרה על ידי בחירה של הבנק במסך תנועות בנק ואשראי, ואנחנו נעבור למסך התאמות בנקים. במסך התאמות בנקים יש את התנועות בצד ימין של התנועות בספרים, ובצד שמאל יש את כל התנועות מהבנק. אנחנו תמיד נוכל ללחוץ לפי תאריך, קופה או כל דבר אחר, ולחצנו כרגע על כפתור מצא התאמות. אחרי שמצאנו התאמות, בעצם המערכת מציגה לנו הצעה שלה לפי אחוזים. במידה ואנחנו רוצים לסגור אנחנו נלחץ על אישור, ואם יש הפרש היא תיצור לנו תנועה של הפרש, במידה ואנחנו מעוניינים בכך או לא. עכשיו אנחנו נעבור לכל הדוחות שיש במערכת, דוח מע"מ מקוון במידה וצריך, מאזן בוחן. כרגע אראה לכם על מאזן בוחן, אנחנו נבחר תאריכים מסוימים, אנחנו נוכל לראות פה את כל הכרטיסים. תמיד אפשר להציע לאקסל או להציע ל-PDF כל דוח במערכת. ועכשיו אנחנו נעבור למסך מסמכי עסקאות. במסך מסמכי עסקאות זה המסך שבעצם כל המסמכים שהופקו דרך המערכת מהלקוח במערכת של הלקוח קצה כמובן, ואתם תוכלו לראות את כל המסמכים האלה במסך אחד, ותוכלו לראות בבקרה על כל המסמכים שהלקוח הפיק, והוא לא יצטרך לשלוח לכם, ואתם תוכלו לראות ולעשות קוד מיון, לשנות קוד מיון בהתאם במידה וצריך. ואנחנו תמיד נוכל להווה כל קובץ מהמערכות שלכם או ביבוא נתונים במבנה קבצים אחיד או יבוא מובין. היבוא נתונים מתבצעים ללא בעיה, תמיד תוכלו לעבור ממערכת אחת למערכת שלנו.
עכשיו אני אראה לכם בעצם איך אנחנו מגדירים מנהל חשבונות. אחרי שבמסך מנהל חשבונות הוספנו את המנהלי חשבונות שלנו, נוכל לערוך את הלקוח ולהגדיר על ידי מי הוא מנוהל. זהו.